עזרי רוצה לשאת דברים לכבוד הציבור, לכבוד ספר התורה, ואני מזמין אותו. בבקשה, עזרי. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אמן, אמן. אני רוצה להגיד כמה דברים, דברי תורה בשם אומרם. משהו מהפרשה, מפרשת שופטים, שמאוד אקטואלי לזמן הזה. פרשת שופטים בדרך כלל נקראת בתחילת חודש אלול. מילותיה הראשונים של התורה בפרשה זו דורשות מאיתנו להעמיד פיקוח ומשמר על שערי הערים. כן? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. חז"ל אומרים שעריך הם שערי הגוף ופתחיו, אוזניים, עיניים, אף ופה. להיווכח ולדעת שכל התוכן ששומע, רואה, מדבר ונושם האדם, הכל נעשה בצורה טובה ומבוקרת. מאלול ועד יום הכיפורים 40 יום הם ימי תשובה, בהם אדם יתקן מעשיו והרגליו וישוב בתשובה לבוראו. בית, מקום או חפץ שלא טופח ותוחזק כנדרש, מעלה אבק וחלודם, עד למצב שבו אנו צריכים לשקול אם כדאי לתקן את הקיים או להשקיע בחדש. אך ישנם יוצאים מן הכלל, בהם משקיעים בשימור ויעלה כמה שיעלה. חפצים שאין כמותם בעולם כולם, גם אם נשחזר אותם, הרי שבידינו יהיה העתק ברוב מקור. נשמתו של כל יהודי ייחודית. יהודי אי אפשר להחליף. חייבים להשקיע בשיפוצו. מזלו של חודש אלול, כידוע, בתולה. במשנה יש מושג של קרקע בתולה. דהיינו, קרקע שלא נחפרה מעולם, אך לאחר שנחרשה או חפרו בה לצורך כלשהו, איבדה הקרקע את התואר ואינה בתולה עוד. מזלו של חודש אלול, אומרים חז"ל, שכוחה של התשובה חזק עד כדי כך להשיב את המצב לקדמותו, אפילו למצב שהיה קודם החטא, עד שלא נשאר סימן ורושם מהחטא שנעשה. לכאורה תשובה אמיתית אינה ניתנת לביצוע. במשך כל ימות השנה לא הקפדנו במיוחד על גדרי התורה והמצוות. איך נוכל בפרק זמן של 40 יום לתקן את כל מה שקלקלנו במשך כל השנה, ועוד להוסיף עוד קבלה והתחזקות טובה למשך השנה החדשה. הסוד נעוץ בכך שבמקום להוציא בכפות, בכוסות, את הלכלוך שנצבר באמבטיה, ביכולתנו לפתור את הבעיה בצורה פשוטה, לפתוח את הפקק האוטם, את האמבטיה, וכל הזוהמה תתנקה בשניות ותשתף החוצה. במקום להשקיע עכשיו בתיקון מידות רבות, בחיזוק, בלימוד התורה, שלא עשינו כל השנה, תוך 40 יום, יכולים אנו לנצל את החודש הנעלה שלפנינו, שהוא חודש אלול, על מנת לפתוח את הפקק האוטם את ליבנו, ובבת אחת נתנקה מהלכלוך ונאחז בבורא העולם באמצעות תשובה מאהבה. נ"ב נראה בעיניים מסר למנהיגים שלנו ולשופטים של היום, לפתוח את הפקק האוטם ולהנהיג את המדינה מאהבה על פי התורה הקדושה ולא משיקולים זרים. אני רוצה ברשותכם לומר דברי תודה לידידנו יושב ראש עמותת בית הכנסת שערי ישועה. הוא החליף את יוחנן המיתולוגי, אז אני רוצה להגיד לו כמה מילים וכתבתי את זה. כבוד בן יהודה יושב ראש עמותת בית הכנסת שערי ישועה, ידידי ורעי כאח לי, תתגמדנה המילים ותקצר היריעה להביע לך מילות הערכה.
לפני כשנה לערך החלטנו אני וגיסי להכניס ספר תורה לבית הכנסת. לבריאות המשפחה ולהצלחתם, לעילוי נשמת ההורים יחזקאל ושולמית דוד, ולעילוי נשמת האחיין האהוב אריאל גלעדי, בן הרב שלמה בתיה גלעדי, ולהחלמתם של כל פצועי צה"ל לדורותיהם. פניתי אליך לעזרה בנושא כיושב ראש וגבאי ראשי בבית הכנסת. מאותו רגע נרתמת לפרויקט עד רגע זה וכולל כאן. בשמי, בשם רעייתי יהודית וגיסי ידידיה ורעייתו חגית, בשמם של כל המשפחה, מודים אנו לך על תשומת הלב האישית והחמה, על התחשבות בכל פרט, על המעקב והסיוע לאורך כל הדרך, על המסירות בה עזרת לנו כל העת. תודה ענקית על הטלפון שלפני, לעודד, ועל הטלפון שלאחרי, להתעניין, להביע שותפות, על האכפתיות ותשומת הלב. מודים לך מקרב לב, משפחת גלעדי ומשפחת דוד, ברגשי כבוד עזרי גלעדי.